אוקיי, שלום תלמידות יקרות, אנחנו ממשיכים בלימוד מסכת ברכות, פרק ו', פרק על ברכות, והיום אנחנו בקרות הנהנים, אנחנו היום במשנה ז', עיקר וטפל. אז אנחנו למדנו, בואו נלמד פשוט את המשנה וזהו. הביאו לפניו מליח בתחילה ופטעימו, מברך על המליח, כן, זה מקרה, מה קרה, והדין הוא מברך על המליח ופותר את הפת. למה? שימו לב, יש פה שין, השין זה סיבה, טעם. שהפת תפלה לו. אוקיי, אז יש לנו פה מקרה, דין, טעם. זה הכלל. כל שיעור עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה. אוקיי, אז יש לנו פה כלל שמסביר מדוע זה הדין. אז יש לנו פה, בואו נבין, מליח זה מאכל מלוח מאוד. דוגמאות לזה, אני אראה לכם עכשיו שתי דוגמאות. שנייה אחת. אוקיי, אז בוודאי שמעתם על אנשובי. שזה דג שהוא מאוד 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 מלוח, אי אפשר לאכול אותו ככה לבד, אז זה אפשר לקרוא לזה מליח, יש פה גם פרי שנקרא צלף, נראה אותו רגע בגדול יותר, גם הוא מאוד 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 מלוח בצורה קיצונית, שנייה, אוקיי, אז זה הפרח שלו אגב, מאוד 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 מלוח, אוקיי, זה צלפים, מאוד מלוח, אז דבר כזה אי אפשר לאכול אותו לבד. אז המשנה אומרת לנו, בואו נחזור רגע למשנה. המשנה אומרת, הביאו לפניו מליח בתחילה ופת עימו, זאת אומרת, הביאו לו איזשהו משהו מאוד מאוד מלוח ואיתו לחם. עכשיו הוא רוצה לאכול את המליח. הבעיה היא שהוא לא יכול לאכול את המליח לבד כי הוא מאוד מלוח, אז הוא גם אוכל לחם. שם את המליח על הלחם ואוכל כי המליח לבד מאוד מלוח. זאת אומרת, הפת פה הוא לא בא לו עכשיו לאכול לחם. הוא לא קובע על זה סעודה, הוא פשוט בא לו מליח והוא צריך לאכול את זה עם קרקר או לחם או משהו כזה. אז מברך על המליח ופותר את הפת, שהפת תפלה לו. שימו לב שהוא אוכל פה לחם ומברך עליו שהכל הוא בורא פרי האדמה, וזה מדהים, אוקיי? זה משהו שקשה לנו לקלוט אותו, אבל זה ההלכה. וזה הכלל, כל שהוא עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה, אוקיי? אז זה מאוד מאוד מעניין. תחשבו על זה רגע, זה דבר שהוא קשה לקלוט אותו. אז ראי שספר, ראינו כלל והדין, מקרה דין וטעם ואחר כך כלל, קומדת חילקנו, ממשיכים. ברשע של המשנה מתואר מצב שבו אדם אוכל שני מאכלים, מה הם? מליח ופת. על איזה מהם הוא צריך לברך ואיזה מהם פותר גם בברכה הזו? אז אמרנו שמברך על המליח הוא פותר את הפת. אם המליח הוא אדמה אז אדמה, אם שהכל אז שהכל וכולי. כוונת המילים שהפת תפלה לו היא. מה התשובה? אז אמרנו שהפת היא התפל והמליח הוא העיקר וזה פה הלאה. בסיפה של המשנה מופיע כלל, כתבו אותו בלשונכם, העזרו בבורני מילים, אז אמרנו שהכלל הוא שכל דבר שיש עיקר ותפל, מברכים על העיקר ופותרים את התפל. קראו את השיחה בן ילד, בואו אני כבר שתקרא את זה וזהו, מי שרוצה לעצור ולחשוב לבד בכיף, אני קורא. אני לא מבין, במשנה היא כתוב שברכה על פרפרת פותרת מברכה על הפת. פרפרת לא פותרת, סליחה. משנה היא כתוב שברכה על פרפרת לא פותרת את ברכה על הפת. איך במשנה הזו ברכה על מליח פותרת מברכה על הפת? עונה לו האבא שלו, במקרה המתואר במשנה, המליח הוא העיקר, במשנה שלנו. בשונה מפרפרת רגילה שהיא תפלה לפת. אדם רוצה לאכול דווקא את המליח במקרה שלנו. אולי משום שהוא אכל מאכלים מתוקים רבים, אך אינו יכול לאכול אותו לבד בגלל מליחותו, ולכן אוכל אותו איתו מעט פת. אז בכל פעם שאוכלים צריך לשים לב מה עיקר ומה תפל. אוקיי, זה מאוד חשוב. כשאנחנו יושבים לאכול משהו, רוצים לאכול משהו, צריך לשים לב אם זה משהו שמורכב מכמה דברים. יביאו לנו עכשיו דוגמאות. בדיוק, חשוב על המאכלים הבאים. סלט פירות שיש בו גם בננות, שברכתן בורא פרי אדמה, אוקיי, אז יש לנו פה הרבה פירות וגם בננות. אז בגלל שהפירות זה העיקר, למרות שיש שם בננות, אנחנו לא נברך עליהם בורא פרי אדמה, אלא נברך על כל הסלט בורא פרי העץ. מרק עם הרבה מאוד שקדי מרק, גם כן אותו סיפור. אנחנו נברך על המרק. שוב, אם המרק זה העיקר והשקדי מרק זה תפל, אז נברך שהכל, או מה שמברכים על המרק, אבל אם השקדי מרק זה העיקר, כמו שאומר המשפט, אוקיי, אז זה פרסומת של שקדי מרק של אוסם, כן, פעם האריזה הייתה נראית ככה, לפעמים המרק הוא רק תירוץ, אז רואים פה ילד ששם מלא מלא שקדי מרק, כי הוא רוצה לאכול את השקדי מרק, ובעצם המרק זה רק תירוץ כדי לאכול את השקדי מרק, אז ברור שמקרה כזה, שהוא אוכל את המרק בשביל ליהנות מהשקדי מרק, אז ברור שהעיקר מבחינתו זה השקדי מרק, ולכן הוא יברך בורא מיני מזונות על המרק, כן. אז זה לגבי המרק ושקדי מרק, בוא נמשיך. גלידה בגבי הדק ופשוט, אז ברור שהגלידה היא העיקר ולכן נברך עליה שהכל גם על הגבי. כתבו בעבור כל אחד מהמאכלים, אמרנו
קיבו מה עיקר ומה תפל, איזו ברכה יש לברך על המאכל, אמרנו, ואם לא, תחשבו לבד. כתבו דוגמה נוספת למאכל שמורכב משני מאכלים בעלי ברכות שונות, וכתבו מה יש לברך עליו. אז כמובן שהדוגמה שתמיד כולם מביאים לגימל, זה הדוגמה של קרמבו, ברור, קרמבו. אז אוקיי, אז הדוגמה שמביאים זה קרמבו הרבה פעמים, אבל אפשר לחשוב על דוגמאות נוספות, אני בטוח שתמצאו. ממשיכים. שימו לב מה אומר הילד. אני מגיע הביתה בכל יום אחרי בית הספר, ואף פעם לא מספיק לעשות כל מה שאני רוצה. אם היה לי כל הזמן שאני רוצה, הייתי בכל יום אוכל, משחק עם האחים שלי, עושה שיעורי בית, מדבר עם ההורים שלי, משחק במחשב, מתאמן בנגינה לגיטרה, לומד קצת עם אבא שלי, מסדר את האוסף שלי, יוצא לשחק כדורגל עם חברים ומתאמן בקראטה. בחור עסוק. אבל יש לי זמן רק לחלק מכל מה שכתבתי. בכל יום אני צריך להחליט מה אני עושה עכשיו ועל מה אני מוותר. בעצם, אני צריך לברר עם עצמי מה עיקר ומה תפל. עכשיו, בכל מיני מצבים בחיים, אנחנו בעצם מתמודדים עם הבעיה של הילד הזה. הרבה פעמים אנחנו צריכים להחליט מה עיקר ומה תפל. מה אנחנו עושים קודם ומה אחר כך, ומה אנחנו משקיעים יותר אנרגיות, יותר זמן, ומה אנחנו קצת פחות משקיעים. כי אנחנו צריכים להכיר את הכוחות שלנו, את הזמן שעומד לרשותנו, את המשאבים שיש לנו, ובמה אני משקיע יותר ומה פחות, אוקיי? בשביל העניין הזה אני רוצה להראות לכם סרטון קצר, שיכול להיות שאתם מכירות כבר, אבל עדיין אני אשמח להראות לכם אותו, כי הוא מאוד חשוב, וממש תפור על השיעור שלנו. כן, רק אגיד פה, למדנו במשנה שצריך לזהות מה העיקר ומה תפל, במה שאוכלים ולברך לעיקר. גם בחיים צריך להתבונן ולהסתכל מה העיקר ומה תפל. אז אתם, באמת בזמנכם החופשי, אפשר ככה לפני שהולכים לישון, כתבו רשימה של הדברים שממלאים את חייכם והתבוננו בה. מהם הדברים העיקריים בחייכם? מהם הדברים התפלים? כיום הטלפונים שיש לנו והמסכים, באמת מאוד קשה, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים לעשות משהו שהוא מאוד עיקרי, אבל אנחנו הולכים ועושים דברים תפלים, וחשוב לשים לב לדבר הזה. בואו נראה. Good afternoon, everyone. We all have this one life to live. A fleeting shadow amongst all that exists in this vast universe. We have the ability to accomplish anything, truly anything, if we use our time wisely. Is this jar full? And is it full now? Yes. And how about now? Is the jar full now? Yes. Yeah, it is. Now, I want you to recognize that this jar represents your life. Golf balls are the important things, your family, your friends, your health, and your passions. And the pebbles are the other important things, your car, your job, your home. And the sand is everything else, it's just the small stuff. Now, if you put the sand in the jar first, you won't have room for the pebbles or the golf balls. And the same is true in life. If you spend all your energy and your time on the small stuff, you won't have time for all the really important things that matter to you. Pay attention to the things that are critical to your happiness. Take care of the golf balls first.
the really important things. Set your priorities, because everything else is, it's just sand. Yes. Professor, what does the beer represent? הוא שאל אותו, אני לא מצליח לראות, כי הוא דחף פה את השטות הזאת. נראה ככה אולי. I'm glad you asked. מה הוא שאל אותו אבל? נראה לי מה כדורי גולף שלך, נכון? What does the beer represent? I'm glad you asked. It goes to show that no matter how full your life may seem to be, there's always room for a couple of beers with a friend. למה בירה? מה הבירה מייצגת? לא משנה כמה החיים שלך מלאים, תמיד יש לך זמן לבירה. בכל אופן, בואו נחזור רגע אלינו. אז את הסיפור הזה אני מאוד אוהב, הוא מאוד מפורסם גם, והוא בעצם מראה לנו שיעור מאוד מאוד חשוב, שני דברים. יש גרסה של הסיפור הזה שהוא שואל אותם מה לומדים, אז ילד, מישהו אחד אומר לו, לומדים שתמיד יש לך מקום לעוד. אז הוא אומר, לא, זה לא מה שלומדים, לומדים שצריך קודם לשים את הדברים הגדולים. אז נכון, שתמיד אפשר למצוא מקום לעוד דברים, ולדחוס יותר ויותר, אבל אם זה רק, זה יהיה אפשרי רק אם נעשה את זה נכון. ואומנם אני ככה קצת יצאתי חרגתי מהנושא של השיעור, אבל זה חשוב, כי אנחנו צריכים לתכנן את הזמן שלנו, אנחנו אדונים על עצמנו, ואנחנו נתקלים הרבה פעמים אנשים שתמיד כאילו צעד אחד אחרי החיים, שהם כזה תמיד מאחרים ומפספסים, ואוי, הזדמנות חיי, פספסתי אותה, וקמתי מאוחר. ואנשים כאלה יכולים לעשות מהפך, ברגע שהם יחליטו שהם רוצים לעשות את המהפך הזה, זה מתחיל שם. לקום איזה בוקר אחד ולהגיד, אני עושה מהפך. מה, ואז בוקר למחרת הם לא יקומו מאוחר? הם יקומו מאוחר, וגם שבוע אחרי זה הם יקומו מאוחר. אבל ברגע שהם החליטו, אני עושה מהפך, הם בסוף ימצאו את הדרך גם לעשות אותו. אבל כאלה שיקנעו לחיים וגידו, לא, אני נולדתי ככה, אני לא, לא, אף פעם לא התעקשו איתי, ואני לא מצליח בלימודים, ואני לא מצליח, ואני... אין דבר כזה. כל אחד מסוגל, אם הוא רק, יחליט. באמת, זה הכל, זה מה שצריך, רק להחליט. אז בואו רגע נסכם את השיעור, ואני מאחל לכם באמת שתחליטו את ההחלטות הנכונות, ותצליחו להשיג את מה שאתם רוצים. זה באמת נטו עניין של החלטה, לקום איזה בוקר ולהגיד, אני מחליט לעשות מה ש... להשיג מה שאני רוצה. ואנשים השיגו דברים מדהימים. יש לי חבר שוקל 100 קילו, והוא רץ מרתונים כמעט כל שנה. וזה התחיל סתם יוזמה של בוא נעשה משהו מטורף, בוא נעשה משהו שאני לא חושב שאני מסוגל. ואז הוא התחיל, והוא רץ מרתונים, אוקיי? למרות שהוא כזה, ככה, בוא נגיד בחור מלא, והוא רץ מרתונים, פשוט ככה, שנה אחרי שנה, 42 קילומטר, 42.2. אז בואו נחזור לסיכום המשנה. אוקיי, אז במשנה שלנו ראינו עיקר ותפל, בעצם משהו שרוצה לאכול והוא לא יכול לאכול אותו לבד, אז יש משהו שתפל לו כדי להפיג את המליחות, אבל זה לא משהו שהוא העיקר בשבילו. וראינו שאפילו אם העיקר זה מליח, שזה משהו שהוא שהכל הוא אדמה, והתפל זה פת, לחם, עדיין מברכים על המליח שהכל הוא אדמה, ופותר את התפל, לא מברך על הלחם. וזה הכלל, כל שהוא עיקר ואימו תפלה, מברך על העיקר ופותר את התפלה. אז תודה רבה שהייתם איתי, כמה שאלות קצרצרות שראינו פה, אני אשים לכם בטופס, ו... נסיים בזה, שיהיה לכם יום נעים ולהתראות, ביי ביי.